כן, קודם כל תודה לכם על ההזמנה, אני שמחה להיות בכנס החשוב הזה. אני באתי בעצם, אני לא אשת מחשבים ולא שום דבר כזה, אני רופאה, קלינאית בלבד. ואני באתי לתת לכם קצת את נקודת המבט האחרת, את הנקודת מבט של הרופא הקלינאי החוקר, לתוך העולם הזה ואיך אנחנו נכנסים לתוך העולם הזה של הבטחת המידע ובטיחות מידע. אני רק אתן לכם הקדמה קטנה למי שלא מכיר, המערך האונקולוגי באיכילוב הוא מערך די גדול, אנחנו מקבלים בערך 5,000 חולים חדשים אונקולוגיים בשנה, למי שלא הבין עדיין שהאונקולוגיה זה אחד המקצועות החשובים היום בבריאות. מנהלים למעלה מ-350 מחקרים גם בינלאומיים וגם מקומיים, ממחזיקים רקורדס של 40,000 מטופלים בדאטאבייסים שלנו. בתוך כל זה, בתוך יחידת המחקר שלנו שאני מנהלת, יש יחידה שנקראת הדיר-או, והיא באמת יחידה ששמה לעצמה את העניין הזה של חדשנות ופיתוח ושילוב של כל הטכנולוגיות ואיך הם נכנסים ומתממשקים לנו לעולם הרפואה. ובעצם אני חושבת שמיותר לציין בעולם המודרני איך מידע ואיסוף מידע כדי לגרום לאגירת מידע גדול משנה את עולם הרפואה. יש המון דברים שהיום אנחנו עושים בעזרת בנייה של דאטאבייסים גדולים, אבל החשיבות שאני רוצה לדבר עליה זה באמת איך אנחנו שומרים על בטיחות המידע של המטופל בתוך הרצון הרב הזה לחלוק מידע, לא רק בינינו, לא רק בתוך המרכז, למרות שיש לנו מרכז מאוד גדול, אלא עם מרכזים בינלאומיים אחרים, עם חברות פארמה, עם הרבה מאוד מקומות אחרים כדי לעבות ולחזק את המידע שלנו. הבאתי לכם דוגמה קטנה, בסדר? איך בתוך עולם האונקולוגיה זה כל כך חשוב. זה לדוגמה מחקר שרץ על מטופלים עם סרטן לבלב, שנשאים לגן BRCA, למי שלא מכיר את הגן BRCA, הוא גן מאוד, מאוד מוכר ולכן בחרתי אותו. באמת גן שיכול לגרום לסרטן השד, אבל גם לסרטן הלבלב. בשביל לקיים מחקר על 154 מטופלים, היו צריכים לסנן למעלה מ-3,000 מטופלים. זאת אומרת, אם אני היום רוצה לקיים ביג דאטה, על מטופלי BRCA עם לבלב, אתם מתארים לעצמכם שאני צריכה לחלוק מידע עם המון מרכזים בעולם בשביל לקיים, לבנות דאטאבייס של אלפים כאלה. ולכן, השאלה הייתה איך לעשות את זה. ואז באה אלינו חברת דואליטי, שבאמת אנחנו עשינו את השיתוף פעולה, אנחנו ועוד מרכזים מכובדים קטנים בעולם. במטרה לבוא ולהגיד לנו איך אפשר לעשות את זה בצורה בטוחה ביותר למטופלים שלנו, שהיא לא הקידוד הרגיל, ההתממה הרגילה שאנחנו מבינים כולנו, בטח בחדר הזה, אני לא צריכה להגיד לכם את החסרונות הרבים של השיטות האלה, מיותר לציין, אבל אני אגיד לכם, כי זה חשוב שלי, אין שום financial disclosures עם החברה, הם לא משלמים לי, זה שיתוף פעולה אקדמי בלבד, חשוב להגיד. אז מה עשינו? בעצם האתגר הוא כמובן לשתף מידע תוך כדי פרייבסי, והפתרון של חברת דואליטי שאותה העמדנו למבחן, אנחנו מערך מחקר, אנחנו יחידת מחקר, אז העמדנו את הטכנולוגיה שלהם. מה הטכנולוגיה שלהם אומרת? היא אומרת בעצם הדרך הטובה ביותר, החשובה ביותר שאני יכול לא לתת למידע על זה לדלוף, זה לא לחלוק אותו עם אף אחד, נכון? זה ברור לנו. הכי טוב והכי קרוב לא לחלוק אותו, זה בעצם להצפין אותו ברמת הסייט. זאת אומרת, הדאטה אף פעם לא עוזב את בית החולים שלנו. הוא עובר בהתקנה מקומית, הצפנה על ידי הטכנולוגיה של חברת דואליטי, ומה שעולה לענן זה מידע מוצפן בלבד. אמרתי, נהדר, יופי, אנחנו חולקים מידע מוצפן מהמון מקומות, אבל איך אני יודעת שבסוף, אחרי שהרבלתם אותו במערבל בטון שלכם, כי לי אין מושג מה הם עשו שם, זה ברור לכם, איך אני יודעת שבסוף התוצאה הקלינית שאני מקבלת היא נכונה, כי זה מה שחשוב לנו. ולכן האתגר שהצבתי להם היה לקחת דאטאבייס גדול שלנו, של מעל 600 מטופלים, 15,000 נקודות מידע, מה שעשינו עם הדאטאבייס הזה, בעצם העברנו אותו שתי אנליזות מקבילות. אחת מקודדת אצל הסטטיסטיקאי שלנו, כמו שאנחנו עושים, the old fashioned way. והשנייה זה אחרי הקידוד של דואליטי, העמדנו את אותם אנליזות סטטיסטיות שהם עושים אצליהם אחרי המערבל בטון שלהם, והשווינו אותם. הדאטאבייס הזה בעצם לוקח מטופלים,
חלקם קיבלו קנאביס תוך כדי הטיפול, חלקם לא, ובעצם הצבנו כמה נקודות סטטיסטיות חשובות לנו, בסדר? כל מיני נקודות של הישרדות, סטטיסטיקות, טי-טסטים, חי-סקוארים, כל הדברים האלה, והשווינו את התוצאות. עכשיו, אתם רואים את המספרים? המספרים כמעט זהים לחלוטין. לחלוטין. אחרי שהרבלנו את זה, קידדנו את זה, העמדנו את הסטטיסטיקה שלנו על המידע המקודד, קיבלנו מידע אמין בצורה יוצאת מן הכלל. לא מספיק זה, אנחנו האונקולוגים מאוד אוהבים גרפים של הישרדות. גרפים של הישרדות נדרשים לרגרסיה סטטיסטית, בסדר? ואנחנו מאוד חשוב לנו שהגרף הזה יצא אמין, וכמו שאתם רואים, אתם רואים שהכחול זה עם קנאביס, ההישרדות עם קנאביס, והכתום הוא בלי קנאביס, אז לפני שאתם שמחים שצריך לקחת קנאביס, וזו המטרה של ההצגה הזאת, לא, זה לא, המידע הזה הוא לא נועד למסקנה רפואית, אלא בעצם להראות לכם שהקו הישר, שזה שלנו, עם הסטטיסטיקאי, והקו עם העיגולים, הוא סופר אימפוז לחלוטין, זאת אומרת, אני אקבל גרפים של הישרדות אמינים לחלוטין אחרי המידע המוצפן הזה. אנחנו אגב הגדלנו לעשות והשתמשנו בדאטאבייסים גדולים שנמצאים היום, והפרסום הזה הולך להתפרסם בפנס, שזה עיתון מאוד, מאוד חשוב בעולם הרפואה, והראינו שגם בדאטאבייסים גדולים אחרים, אחרי שאנחנו עושים את ההצפנה הזאת, אנחנו מקבלים מדדים רפואיים אמינים טובים, וזה חשוב. אז באמת כמובן אנחנו, חברה דואלית יכולה ליישם את זה, או כל מי שרוצה יכול ליישם את זה בהמון שיתופי מידע אחרים. אנחנו ככה ראינו את זה מנקודת הסקופ שלנו, אבל המטרה שלנו זה כמובן להביא את זה צעד אחד קדימה, והיום באיכילוב אנחנו פורסים את הטכנולוגיה הזאת, ובעצם מאפשרים לחוקרים שלנו לחלוק את המידע במרכזים בינלאומיים אחרים דרך החברה הזאת. זהו, נתתי לכם קצת הצצה, אם יש שאלות אני אשמח, תודה רבה לכולם. כן. המידע שמוצפן זה בעצם זה המידע הקליני של המטופלים, שזה המידע הדמוגרפי שלהם, הגיל שלהם, הפרטים על הגידול, כל דבר שהיום אם אתה שולח מקודד, אז כל ילד בן 15 בערך יכול לחשב אחורה מי זה החולה הזה היום. זה לא באמת בעיה, אפילו אם אתה מטמיעים את המידע הזה, אנחנו יודעים את זה. ולכן שאתה משתף דאטה עם חול בעיקר, אתה מוציא את כל המידע הזה החוצה, אתה כמעט ולא יכול לשלוט בו, וזאת האמת. אם אתה שולח טבלאות אקסל אחד לשני, כמו שהיום רוב החוקרים עושים, הדאטה הזה בעצם לא מאובטח, ואנחנו מבינים את זה. ולכן אנחנו מחפשים גם אנחנו איזה שהם דרכים לעשות את זה הרבה יותר טוב והרבה יותר בטוח.